שמי יוסף בן-דור, אני אחד הבעלים בחברת מאפי הבלקן, ואנחנו נמצאים בתהליך די מתקדם עם וגן פרדלי, בהטמעת בצקים טבעוניים במפעל המאפים שלנו. המטרה היא לראות שאנחנו מחליפים את חומרי הגלם מעולם החי בתוך הבצק, לא ישתנה לנו המרקם של הבצק, הטעם של הבצק. כבר בדקנו אפשרות כזאת עם כל מיני חומרי גלם שנמצאים בתעשייה וזה לא עבד לנו, וכרגע לקונדיטורים שלנו אין להם זמן לעסוק בזה. בעצם הפרויקט איתכם אתם מקצרים לנו איזשהו תהליך. זה שיפון מלא, מוצר נמכר מאוד, אנחנו מייצרים מלחמי המחמצת מהסדרה כולה כ-20,000 לחמי מחמצת ביממה. אנחנו רואים כאן את מוצרי השמרים שעדיין מכילים לצערי ביצים, ואנחנו מקווים שהפרויקט יביא את המוצרים האלה לאותה רמה ללא ביצים. אם אנחנו נביא את הבצק לרמה שאין פה ביצים, אנחנו נגיע לרמה שיש פה כמעט 75% מהמוצרים בחברה היו וגן פרנדלי.